שלום עליכם. פרשת השבוע שלנו פרשת בראשית, ואנחנו כאן ביחד להתחזק בלימוד שהשם ייתן כוח ללוחמים ולכל עם ישראל לעבור את הרגעים האלה. בעזרת השם אנחנו ננצח. ובאמת קפץ לעיניי המדרש המפורסם שחז"ל מסבירים את ההבדל בין פרק א' לפרק ב'. מדוע בפרק א' הביטוי הוא הקדוש ברוך הוא מתגלה בשם אלוהים, ובפרק ב' הקדוש ברוך הוא מתגלה בביטוי השם אלוהים, י' כ' ו' כ' ואז אלוהים. וחז"ל מסבירים שהקדוש ברוך הוא ביקש לברוא את העולם במידת הדין וברא אותו במידת הרחמים בגלל שראה שהוא לא מתקיים. השפת אמת בשנת תרמ"ז מסביר את הדבר הזה באורח פלא. הוא אומר, מה זה שביקש לברוא בדין וברא בסופו של דבר ברחמים? ברא בסופו של דבר ברחמים, והעולם מתקיים בסופו של דבר ברחמים בזכות לימוד התורה. אומר השפת אמת מביא את המדרש חז"ל, הבן יכיר לי אפרים כי מדי דב ריבו די דבריי שנתתי בו. כלומר הדברים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, המילים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, התורה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, זה המילים שמעוררות את הרחמים. כי מי שיש לו בן יגיע בתורה מתמלא עליו רחמים, ככה אומר המדרש. השפת אמת מסביר מה העניין. העניין הוא שאם הכל קשור בעשייה, אם הכל קשור במעשה והכל קשור בביצוע בפועל המוצלח, הרי שאו שאתה עומד בעניין או שאתה לא עומד בעניין. זה בינארי, או כן או לא. וכל עוד העולם הזה בנוי רק על דין, כל עוד העולם הזה בנוי רק על עשייה, בנוי רק על המעשים שהקדוש ברוך הוא מצפה מהעולם, בביצוע, בהצלחה שבו העולם יצליח לבטא את רצון השם, כל עוד הדבר כך הרי שאין לנו שום סיכוי לעמוד, כי אנחנו קבוצי חומר, אנחנו מוגבלים, אנחנו גם תלויים בהמון כוחות והמון סיטואציות, ובהם אנחנו לא בהכרח נצליח. אבל מרגע שיש לעולם את התורה, מרגע שהתגלו לנו לא רק המעשים, אלא התגלה לנו הכוונה הפנימית, התגלה לנו הרצון האלוקי. הרי של הרצון האלוקי כל אדם יכול להיות מחובר. והרצון האלוקי כל עוד אנחנו הוגים בתורה, לומדים אותה, מתעניינים בה, מתעסקים בה, מנסים להבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה להעמיד מאיתנו. הביצוע בפועל, האופן שבו אנחנו מממשים את זה, זה אומנם חשוב, זה אומנם קריטי, זה אולי בעצם גם הסיבה שבגללה אנחנו פה. אבל יש לנו דרך לאחוז בהצלחה המוצלחת, גם אם אנחנו לא מצליחים לבצע אותה בפועל, ברצון. מימד הרצון, המימד שבו אנחנו מתחברים אל הרצון האלוקי עצמו, ואנחנו רוצים אותו בעצמנו, זה האופן שבו מתגלמים הרחמים. כי הרחמים הם הרחם, אותו מקום שלו אנחנו נכנסים וחוסים תחת הרצון האלוקי, כי אותו אנחנו יכולים לאחוז. אולי לא מצליחים לממש, אבל יכולים לאחוז. והעולם בסופו של דבר נברא ברחמים. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם עם התורה, בשביל התורה, כן, בראשית, בשביל ישראל שנקראו ראשית, בשביל התורה שנקראת ראשית, ובאופן הזה יש את החיבור המקווה בין הרצון האלוקי לבין העולם. תפקידנו כאומה לנסות לממש את הרצון הזה. תפקידנו כאומה לנסות להתחבר אל הרצון הזה. ואולי בעצם זו גם מהות המלחמה שלנו היום. מהות המלחמה זה לא שטח, זה לא פרקטי, זה לא המעשה. הסכמים אפשר היה להגיע חלילה עם המנובלים הללו. אבל גם הם עצמם מבינים והם עצמם עושים והם עצמם לצערנו פועלים מכוח רצון להרע. אל מול הרצון הזה להרע אנחנו צריכים להביא רצון של טוב. ובעזרת השם הרצון שלנו שהוא רצון טהור, רצון אמת, רצון קודש, רצונות אלוקיים, זה הרצונות שהוא רחמים, והקדוש ברוך הוא יסתכל עלינו ויראה כמה אנחנו רוצים את תורתו. כמה אנחנו רוצים את הרצון האלוקי שהופיע בעולם, ובעזרת השם ננצח. שבת שלום, ושהשם ישלח ישועה גדולה לכל עם ישראל בקרוב ממש.